מהי תביעה ייצוגית? מי רשאי להגיש אותה? אם נפגעתם ממעשה צרכני כלשהו ואתם חושבים שגם לציבור הרחב נגרם עוול, הכלי של תביעה ייצוגית עומד בפניכם. מדובר באמצעי חשוב שמטרתו לאזן בין הכוחות הלא שווים של האזרח הקטן מול החברות הגדולות, בנקים, חברות ביטוח, המדינה ורשויות. התנאים לאישור תביעה ייצוגית הם: א', על התובע להראות שיש לו תביעה אישית, ב', על התובע לשכנע את בית המשפט שהתביעה מבוססת ושיש לו סיכוי לזכות במשפט, ג', בית המשפט צריך להשתכנע שהתביעה משותפת לקבוצת אנשים גדולה, ד', בית המשפט יבחן האם התובע ועורכי דינו מסוגלים לייצג את קבוצת האנשים, בית המשפט יוודא שהפיצוי אותו התובע דורש משותף לכל הקבוצה ושהסכום פרופורציונלי למקרה. במידה שבית המשפט אישר את התביעה הייצוגית, בית המשפט יקבע פיצוי מיוחד לתובע הייצוגי. הפיצוי ייפסק בשל מאמציו בניהול התביעה הייצוגית. בנוסף, בית המשפט יפסוק שכר טרחה לעורכי הדין המייצגים את התובע. זאת על פי היקף התביעה הייצוגית שהתקבלה ביחס לקבוצה ונסיבות הניהול שלה. כשבית המשפט מאשר תביעה כייצוגית, כל אדם שמתאים להגדרה של הקבוצה שבשמה התביעה הוגשה יכול לראות את עצמו כאחד התובעים. בעיתונים מתפרסמות ידיעות על אישור התביעה כייצוגית, וכך הציבור הרחב למד על האפשרות להצטרף לתביעה, במקרה שהיא נוגעת לו. לא כל אדם שמתאים להיכלל בקבוצה הרלוונטית חייב להיכלל בה. זכותו של אדם לסרב להיכלל בקבוצה, בין אם משום שייתכן שבית המשפט יפסוק לכל תובע סכום קטן במיוחד, ובכך אין לו רצון, ובין אם משום שיעדיף להגיש תביעה נפרדת, כדי לנסות לזכות בסכום משמעותי יותר.